בדירה שונה, חבורה נפגשת כבר 20 שנה. דוב בא עם רגינה, רות עם מורדכי, מוישה עם שושנה, חיה עם שבתאי. כל אישה נושא צלחת או מגש כיבוד, הגברים יושבים ביחד, הנשים לחוד. בימים חמים יוצאים אל המרפסת הקטנה, משחקים קלפים בינתיים, גם שומרים על המדינה. זה מתחיל מאוד בשקט, לא אומרים מילה, מחלקים קלפים כמו טקס בין אלפי שנה. מי שהוא מתחיל לשיר וכולם מזמזמים, שיר ישן של אהבה או זמר פועלים. לפעמים שרים עברית, כל אחד זוכר רק מילה או רק משפט או רק פזמון חוזר. בימים חמים יוצאים אל המרפסת הקטנה, משחקים קלפים בינתיים, גם שומרים על המדינה.
מסתכל ולמטה הוא חולה, והגדול זה לוחף אותה לבית חולים. הילד קיבל את זה. הגיעו למקורת, היא קטה מה שקטה, שחט את הכסף בבית, היא אומר, בואי שומר, יש את הבית, תגיד לאבא שיתן לך 20 שקל. הוא חוזר עם כל הארנח, הוא אומר, מה עשית? כל הארנח, יחוד על הבית. הוא אומר, למה לא ביקשתי בי אבא? הוא אומר, אבא היה עסוק, דחף את השכנה לבית חולים.